אוקיי, אנחנו פה עם המיוזיקמן HD 130. הוא הגיע במצב של שורף פיוזים ומרעיש. בסוף מה שהיה לו זה שני פילטר קפסיטורס שמתו. אתם רואים את הבליטה הזאת. בית פיוז שצריך להחליף. אלקטרוליטים קטנים שאפשר בעתיד להחליף אותם אם הבעל הבית יהיה מרוצה וירצה לשמור את המגבר הזה, אז זה משהו שצריך לעשות. זה לא קריטי לביצוע מיידי. מה שהיה קריטי זה האלקטרוליטים הגדולים. הטרנזיסטורים הם אלו שאחראים על הפריאמפ, בגלל שאין פה מנורות. ומסוג יחסית ישן ניסיתי להחליף, וקצת טיפה רועשות, ניסיתי להחליף לסוג יותר מודרני, ויש לזה קצת יותר מדי גיין, ככה שזה לא עוזר לסאונד להחליף אותם. חוץ מזה הלייאוט הוא כמו של פנדר, לפחות מבחוץ, שני ערוצים. אפשר להגיע לאיזשהו דרייב, תכף נעשה הדגמה קליפים. מה שמעניין לראות מבחינת מנורות כוח, יש פה EL34, רביעייה, קונפיגורציה מאוד שונה של פייז אינברטר ומנורות כוח משאר המגברים. הפייז אינברטר הוא גם טרנזיסטורי, הוא יושב פה, והמנורות, הבייס שלהם מאוד מאוד קר מהמפעל, וזה גם איזשהו דף שהם שלחו מיוזיקמן לאיך לעשות בייס לדבר הזה, כי היו הרבה שאלות, כי זה מאוד לא סטנדרטי. הם עושים בייס מאוד מאוד קר, ככה זה פה. מתח פלייט מאוד גבוה, יש שני מצבים, לואו והיי. במצב היי המתח פלייט מאוד גבוה, 700 וולט, עם מעל 450 על הסקרין. זה הרבה דברים, זה מעבר למגבלה של המנורות, לכן ביטלתי את המצב היי ואנחנו רק במצב לואו. זה נשמע אותו דבר, זאת אומרת אין פה פגיעה משמעותית בסאונד, אבל כן המנורות יוכלו לשרוד, כי לא מייצרים יותר מנורות ששורדות את המתחים האלו. אז זה שינוי שבוצע. זהו, בייס, שמתי אותו להכי חם שאפשר ועדיין זה יחסית קר. אפשר להתחיל לעשות פה שינויים, אבל זה לא מטרת המגבר, זה לא מגבר שהמטרה שלו להגיע ל-Power Tube Distortion. זה ממש לא המגבר. אוקיי, העלאת מתחים על המיוזיקמן HD 130. כדי להתכונן להעלאת המתחים הראשונה, אחרי שהמגבר הזה היה מאוחסן מעל 10 שנים, הייתי צריך להחליף את הפילטר קפסיטורס הגדולים. אתם רואים שפה האלקטרוליט יוצא, זה קבל שצריך לזרוק אותו, אז הוא הוחלף, שניים כאלה הוחלפו. הקבל המוות, death capacitor, יושב באזור המתג פולריטי שם. זה משהו ישן שהשתמשו בו למקרה שיש רעש של הרקה, אז לרגע צריך להחליף את הסוויץ' לצד השני. בכל מקרה הדבר הזה, אם הקבל הזה אם מקבל קצר בגלל שהיא תקלה בו, הוא יכול לחשמל את הנגן דרך המיתרים של הגיטרה. אז הדבר הזה יוצא כי לא צריך אותו, זה לא תקני יותר. חוץ מזה מנורות הפאוור בחוץ. אני מזכיר שבמגבר הזה אין מנורות פריאמפ, כי הפריאמפ שלו הוא טרנזיסטורי. פיוז הוחלף, ואני כרגע על המצב לואו ומעלה את המתחים. יש לי וריאק שמעלה את המתח לאט לאט. המתח יעלה עד ל-117 וולט, שזה מה שהמגבר הזה צריך. זה מגבר עם שנה אמריקאי. יש לי current limiter, יש לי את כל אמצעי ההגנה נמצאים על הקו. נפעיל. המגבר מקבל כרגע 100 וולט.
מתח פלייט 170, מתח פילמנט 2.3. המנורה עדיין לא עובדת, היא תעבוד ככל שאני אגביר מתח. עולה ל-120 וולט. אני צריך להגיע ל-240, יש פה עוד איזשהו שנאי שנותן את ה-117. אז אני כרגע מעלה רק את המתח של הקיר. אני ממשיך לעלות. אני מגיע כרגע למלוא המתח שהמגבר הזה אמור לראות. כרגע המגבר מקבל את כל ה-117 וולט שלו. פילמנט 6.2 זה מצוין. פלייט, מה שנקרא unloaded, בגלל שאין מנורות. 450. זה מדהים, ואני מזכיר שאנחנו במצב לואו. אני לא רוצה לדמיין מה היה קורה אם היינו במצב היי. היה פה כרגע איזה 700 וולט. אפשר עכשיו להתחיל לחשוב מה רוצים לעשות עם המגבר הזה. יש כמה אפשרויות. האפשרות הראשונה, וזה מה שיקרה בצורה מיידית כנראה, זה פשוט לנסות להפעיל אותו as is, לראות איך הוא נשמע. אופציה שנייה זה להחליף את כל הפרמפ לפרמפ מנורות. להעיף חלק מהלוחות האלה, לקדוח חורים ולהפוך את הדבר הזה לאיזשהו סוג של, להעיף את כל הפאנל, לעשות את הדבר הזה סוג של שתי אופציות, או בנד מאסטר כזה, בלי ריברב, או איזה מסה בוגי כזה, ואז איזה אחד מהמרקים, ואז צריך להתחיל להחליף פה לפוש פולים. מבחינת מראה, יש לו את המראה של המסה בוגי, שנאים גם, זה שנאים של פנדר, של שומאחר, שומאחר מכרו גם למסה בוגי שנאים, אז זה עוד אופציה של משהו שאפשר לעשות עם הדבר הזה, אבל זה קצת רחוק. פדל דיסטורשן טיוב פקטור. זהו, מגבר מעניין, עובד טוב עם פדלים. הקלין של הערוץ נורמל טוב, פנדרי די טוב. הקלין של הבייס צ'אנל הוא בייסי, חמוד. זהו, כרגע המגבר רץ עם רמקול אחד רק מחובר פה ב-412 הזה, רק סליישן G1265, אחד בודד, זה מה שאנחנו שומעים,
מיקרופון קטן כזה שמוצמד לאייפון, שום דבר, שום סטאפ מקצועי. מנורות, מנורות CA7 זוג רק במקום רביעייה.